אין לבוא במגע עם המים. לטיול כן, אבל אתם לא יכולים לשפשך רגליים במים כמו בדרך כלל. בחוף הבנים. כל עוד אתם לא נוגעים במים, יש חשד לזיהום. כמובן, תתקנו אותנו בבוקר הטיול ההנחיות, אבל נכון עכשיו אין לבוא במגע עם המים. הלשכה לתיאום טיולים היא גוף שמסייע ומתאם תיאום ביטחוני ובטיחותי לכל מערכת החינוך, פורמלי ובלתי פורמלי. תהליך ארוך, בהתאם לבקשות המוסדות, תנועות הנוער, ארגוני הנוער. אנחנו מתאמים משהו כמו 160 אלף טיולים רגליים בשטחים הפתוחים בשנה, מה מותר בחרמון לעשות ומה מותר בעוטף עזה לעשות, בכל יום נתון, בכל שעה נתונה. מחוברים למשרד הבריאות, אם יש התראות על זיהומים בנחלים, אנחנו מחוברים למשרד להגנת הסביבה, אם יש התראות לאובך, לזיהום אוויר. אתה מתכוון, אתה מדבר על טיול ספציפי? הבנתי. כן, תחפש במערכת אתר שנקרא ריקוד גלים 2018. הם מגישים אלינו את הבקשה כבקשה לתיאום ביטחוני. אנחנו אמורים לבדוק ולוודא, אנחנו הווסת. בעקבות האירוע בצפית לא שינינו את הנהלים ואת שיטות העבודה בשלב ראשון בלשכה לתיאום טיולים ובחדר מצב, כי אנחנו עוסקים בהצלת חיים 24/7 כל השנה על אותם 160 אלף טיולים. המטרה בסך הכל לתת תחושת ביטחון, להרגיע, לומר שמבחינתנו, וראיתם כל מה שאנחנו עושים, המערכת היא בטוחה לטיולים, אנחנו רוצים שיטיילו בארץ ישראל, אנחנו רוצים שיכירו את נחלי ישראל, אנחנו רוצים שיהיו בשטח, אבל בצורה בטוחה, בשליטה מלאה, ואנחנו כאן בשביל לוודא שהם יעשו את זה בצורה כזאת, ולתאם להם הכי נכון שיכול להיות. היה פה כמה ימים מאוד מאוד לחוצים. במקרתנו הדבר החשוב זה להרגיע מטיילים, לאפשר שגרה מסוימת כמה שאפשר, אבל אם צריך, אנחנו נהיה בקשר עם מטיילים לכל התרחשות שעלולה להגביל אותם בטיולים. בחוף הבנים, לפי המידע שקיבלנו ממשרד הבריאות, יש זיהום. לכן אנחנו מנחים אתכם שאין לבוא במגע עם המים בחוף הבנים.